אתמול דיברנו בית פרטי, במקום פרטי, במקום הרב, יצא החוצה, לשדה. כשהיה בשדה, שם פחות מדלת על דלת, בגובה שיוצר מגימית. דוח הכיס, הוא שחשוטי יחיד, זה קרמלית. פחות מדלת על דלת, זה גבוה למעלה מגימית, זה מקום פתור, הטוב ביותר, זה להניע החלה. אמרנו שלא נכון, אי אפשר לעשות את זה, בגלל שמקום פתור בתוך קרמלית, נצא מין את מינו ונאור, והוא יסודים של קרמלית. עכשיו השאלה, האם כעס בחוק, ופונר לקוס על הסידור, סוב היתה קולומנה או לפיסו? מה יותר עדיף? לשים את הסידור על העמוד, או לשים את זה על הרצפה? בקרמלית? הוא נמצא בקרמלית, יש לנו את העמוד פחות מדלת על דלת, הוא גובה למעלה מגימל. עכשיו, איפה יותר טוב לשים את הסידור? על הרצפה או מה שיש שם, או לשים את זה על העמוד הזה? לא, בלי כבוד, נגיד לא סידור, משהו ומחול פונר לו סובר לקולומנה, פורקיה וכואן זה לא ידלת על דלת שמת את הרבנן ולקולומנה עצמנו זה דקי, זה פונר לו סובר לקולומנה אינו פונר לו סובר אל פיסו, אצלו למה סובר קולומנה אצלו? אצלו או רשות אביים או קרמלית תוססה עם רשות היחיד, כעס ההלכה, נועי דיפרנציה, יעלה את פחיר. מוצר פרסונת פגונטה, כעס ההלכה, רשות היחיד, איפסת רשות הרבים, סין, פרה, אס, דיסקוסיון, אין תלות ראשונים. הרשב"א והרמב"ן דיסא דאזה רבנן, נועי זה לתורה. ולא הרש, המאירי, אוטו פוסקים דכיון, דאזה לתורה. להלכה, למזוריה, זה לא תחרונים, דכירון, הלכה כמו הרשב"א והרמב"ן, זה איזה רבנן. כגן עמוס כונס להלכה. תקראו מסכם לקוס את הלקסה. הסווג ולקס את הלפפס. אי פסע אינת רשות הרבים, תזכון גוי, וספר קוס את המצווה, כגן עמוס, שפועד, פוקה, תנאי מוזו, זה רבנן, כואן דוגן עמוס מצווה, תפספר מתידו.